אחרי שנים שבהן הסתתרה, נחשפה האישה שהעידה על ההתעללות של דניאל אמבש והביאה להרשעתו של מנהיג הכת הירושלמית. רוב הציבור לא מכיר את הסיפור המזעזע של דניאל אמבש. מכירים את הכתות האחרות כגון גואל רצון ועוד כאלה ואחרים, שלמעשה דניאל אמבש היה האכזר ביותר. הם בהתחלה הביאו לי בית פרטי, לא הייתי מודעת לכל מה שקורה ומתרחש בשאר הבתים. הייתי די מבודדת, ותמיד כשהייתי מגיעה לאזור של כן, שכן היו מתרחשים זוועות, הם היו משנים את האווירה, הם היו מיד מפסיקים את הצעקות, בכל דרך אפשרית מנסים להסתיר את הזוועות. מדובר על שואה, מדובר על ראש קאט סדיסט ברמות קשות, שסגר אותנו במשך שנים רבות. מדובר על התעללות פיזיות, מדובר על התעללות נפשית, התעללות מינית, התעללות בכל המישורים, בכל הרבדים. אין סוג של התעללות שהוא לא העביר אותנו, את כולנו. אם זה נשים ואם זה ילדים, אין אחד שמה שלא סבל ממנו. הוא הצליח להפוך אותנו ממש, לקחת את הרצון החופשי שלנו ולשעבד אותו אליו. שלום שירן אמבש, נכון? נכון, אחת שלום. אחת מנשותיו של אמבש שעדיין סוגדות לו. סוגדות לו? סוגדות, לדעתי, אנחנו כן. אנחנו אוהבות אותו. כן. כמו שכל אישה אוהבת את האהוב שלה. לא, ממש לא, כי כשארבע נשים ביחד אוהבות את אותו גבר, זה לא כמו כל אישה שאוהבת למה? את אותו. למה? אבל בואי נתייחס ישר. אנחנו מדברים על סיפור אהבה. בואי. יש פה המרכז הישראלי לנפגעי כתות בארץ שהחליט לשים טייטלים של שדידות. שירן, עזבי את המרכז. למה לי את המרכז? שמחה הייתה בבית הזה. הייתה אחת מנשותיו. היא אומרת קאט עם התעללות מינית, פיזית, נפשית. קאט סדיסטית, היא אומרת. ואת עדיין אוהבת את דניאל אמבש? למה אתה חושב שהיא יצאה רק עכשיו, אחרי כל כך הרבה שנים? למה היא לא הראתה את הפרצוף שלה? למה היא לא פתחה את הפה שלה? כי אסור היה לה, כי אסור היה לה מסיבות משפטיות. מותר היה לה ועוד איך. אסור היה לה מסיבות משפטיות. לכולם היה מותר. אבל עכשיו אני מאוד שמחה ומברכת על הרגע הזה, ששמחה כהן יוצאת במלוא הדרה ומראה את פרצופה ומשמיעה את קולה. היא משקרת במצח נחושה והיא יודעת את זה, ואני שמחה שמדובר... תשמע, אמנון, מדובר בנוכלת. תקשיבי, קיבל את הטענות שלה ודחה את הטענות. אבל בית המשפט הכניס אותו לכלא ל-26 שנה. אתה מדבר על שמחה, הראית לי עכשיו את שמחה. אבל אני מדבר על דניאל. דניאל חף מפשע. לא ככה חושב בית המשפט. בית המשפט לא התייחס לראיות. מבינה בזה משהו? אני מבינה בזה בוודאי, אני כבר 8.5 שנים, אני עובדת עם עורכי דין, וזה מה שאני עושה. בואי נעשה את זה כאילו שאפשר לשמוע. שמעת על תסמונת סטוקהולם? אתה באת עכשיו לדבר על שמחה כהן. אני שואל שאלה. אתה יודע שמדובר בנוכל, אתה יודע שמדובר, אתה יודע ששמחה כהן, אני שואל עלייך, אני אאלץ להפסיק את הרעיון אם את תדברי עליה כנוכלת, כי זה לשון הרע שאין לו שום בסיס. אבל אתה סותם לי את הפה. לא. אתה שם לי שסותם לי את הפה, אתה לא יכול להתקיף. את לא יכולה לדבר עליה, את יכולה לדבר עליו. היא לא פה כדי לענות, והיא לא הנושא. הנושא הוא דניאל אמבש. נתת לנוכלת את הבמה. אני נותן לך עכשיו לענות. להגיב בכלל. אני נותן לך לענות, תתייחסי לדניאל אמבש. את יודעת מה זה תסמונת סטוקהולם? כן או לא? כן. אתם, את שקלת את העובדה שאתם שבויות באהבה למי שקלה אתכם והתעלל בכן? פתחנו מפלגה עכשיו בשביל להוציא את הנושא הזה של עדי מדינה מהחוק. זאת עדת מדינה. שום דבר ממה שאומרים עליו שהוא עשה, שקר וכזב. וכן, אני אוהבת אותו ואני לא סוגדת את לו. ואת יכול לדבר בתסמונת סטוקהולם והכותרות המטופשות האלה, תעשה לי טובה. בוא נדבר ענייני. יש פה אישה נוכלת שמחה כהן שמגלה את פרצופה, ואנחנו עכשיו יכולים להוציא את כל הפרוטוקולים, ועכשיו אין שום צו. בואי נשים את שמחה כהן בצד. ועכשיו צריך להתייחס לעובדות. בואי נשים את שמחה כהן בצד. רוצים לדבר רק דברים רדודים. אמרת עכשיו עליה את מה שאמרת. בואי נדבר עכשיו על דניאל אמבש. בואי תתייחסי לטענות שלה, שאגב קיבלו חיזוק מבית המשפט, כולל בית המשפט העליון. בית המשפט, בית המשפט. את מסכימה לבית המשפט כאשר במה שהוא אומר עליה, אבל לא מסכימה לבית המשפט במה שהוא אומר על דניאל אמבש, זה אותו בית משפט. אותו בית משפט קבע שהיא ידעה לא אמינה. אבל אותו בית משפט קבע שהוא סדיסט שהתעלל בכם, שהתעלל גם בך, ושאת שבויה ואת כלואה עדיין. אותו בית משפט שלא היה לו, למה הוא נזקק לייצר 5 עדי שקר באלימות ושוחד? למה? כי לא היה לו כלום. לא מתייחסת למה שנאמר על בית המשפט. המשפט בידיים? לא. עשרות הקלטות, האזנות סתר, מעקבים עלינו של שנים שלא הניבו כלום ושום דבר. אני רציתי פה אימות, אמרתם לי אימות, אני רוצה אימות, תביאו לי אותה.
תגידי. איפה היא? מה יש למה היא לא יכולה להתמודד מולי עם הטענות? מה יש בדניאל אמבש? גם אתה לא יכול להתמודד עם הטענות. דניאל אמבש בכלא לא עוול בכפו, אבל יש פה נוחלת שמסתובבת חופשי ולך זה לא מזיז. אז זה קוראים לזה שקר, ואני מתכוונת שצריך לשנות את הדבר הזה במדינה, וצריך לשנות את החוקים במדינה. אסור לתת לעדי מדינה שהם פושעים ולא העמידו אותה לדין, אך ורק בגלל שרצו לייצר את ההרשעה הנבזית הזאת נגד דניאל אמבש. בית המשפט טעה, והוא יגיע היום והוא יודע בטעותו, כי אין בידיו כלום. מלבד השקרים של עדי המדינה שהם פושעים בעצמם. את מה אני רואה לפני? זה מה שחשוב. אני רואה אישה שטופת מוח, שחייתה בקט כנראה באמת מטורפת, ועדיין כמה, 8 שנים אחרי, לא הצליחה להשתחרר מהכלא. אני לא מאמינה שזה מה שאתה באמת חושב. אני ממש חושב ככה. תאמין לי. אני ממש חושב ככה. מה יש בדניאל אמבש שאת כל כך אוהבת? כי הוא מדהים ומקסים וביישן ומתוק ויפה, וכל מה שאין בך יש בו, וכל מה שאין בכל גבר אחר יש בו. תתפוצצו. אני אוהבת אותו, נשות אמבש אוהבות אותו, ואנחנו נחזיר אותו הביתה. וקלה אתכם, והתעלל בכם, נפשית, מינית. כן, נכון, בדיוק חנק אותי, זה לא הבן אדם שאתה מדבר על השטוקהולם ועל החניקות והשטויות. טוב, שירן. זה שקר גמור. לכי לטיפול. באמת תצא לאור. לכי לטיפול, שירן. אמנון, אני מציעה לך לבוא אליי לטיפול. תבוא, היית אצלנו בסלון, תבוא, נדבר קצת יותר דברים לא רדודים. קצת אינטלקטואלים. 100%, תודה רבה לך, שירן.